מוריי ורבותיי, אחי ורעיי, הדף היומי, יום ראשון, ז' בשבט, תשפ"ו, מסכת מנחות, דף י"ד, השתבח שמו הגדול לעד ולעולמי עולמים. כל חי, זוהי האכסניה לכל התורה נשמע בארצנו מחוץ עליו, התדרים בהם עושים קולות התורה להניח ברכה בבתיכם הם 92.8 FM, 93 FM וגם 102.5 FM. זוהי האכסניה הייחודית, יש לומר, המביאה עליכם בסייעתא דשמיא הגדולה מדי בוקר את דבר השם. וזאת במסגרת המפעל המופלא, מפעל הדף היומי כאן, בכל חי. מגיד השיעור, בנימין מילצקי. שבוע טוב ומבורך. פותחים את השבוע בעזרת השם ובישועתו בתלמוד תורה שכנגד כולם. יהי רצון לפניך אדינו אליי ולא אבותיי שלא יראה דבר תקלה על ידי ולא יקשל בדבר הלכה וישמחו בחבריי ולא אומר על טמא טהור ולא על טהור טמא ולא על מותר אסור ולא על אסור מותר ולא יקשלו חבריי בדבר הלכה ואשמח בהם כי אדינו ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, כך כתב השלה הקדוש. מה טוב כשפותח הספר יאמר הנני רוצה ללמוד כדי שביעני התלמוד לידי מעשה ולידי מידות ישרות ולידי ידיעת התורה לשם ייחוד קודשא בריחו ושכינתי. את תלמוד תורתנו שהוא כנגד כולם אנחנו לומדים ומקדישים לרפואתה השלמה במהרה של מרת דבורה בת יפה שנדל פייגה אלנה רפנה לה אלנה רפנה לה אלנה רפנה לה. רופא כל בשר ומפליא לעשות, תשלח מזור ותרופה לחולי ופצויי עמו בית ישראל ובתוכה מרת דבורה בת יפה שנדל פייגה וירפם במהרה ברפואה שלמה. אמן כן יהי רצון. פתח שיעור דפנו היומי כהרגלנו הטוב בסייעתא דשמיא הגדולה ופרק השינון הסיכום והחזרה אודות אשר למדנו בערב שבת קודש פרשת בו יום שישי ה' בשבט תשפ"ו. אז למדנו כהרגלנו הטוב בסייעתא דשמיא הגדולה בערבי שבתות וימים טובים שני דפים, את דפים י"ב וי"ג במסכת מנחות. בסיום השיעור שאלנו 10 שאלות ששמשו לנו עוד כלי בסייעתא דשמיא הגדולה לשינון סיכום וחזרה אודות אשר למדנו. כעת נחזור על השאלות והפעם נשיב גם את התשובות. השאלה הראשונה הייתה, מדוע אם חישב לאכול למחר דבר שדרכו להקטיר אינו פיגול? והתשובה משום שבטלה דעתו אצל כל אדם. שאלה שנייה, מה הדין כשחשב לאכול כזית חוץ לזמנו ואחר כך חשב לאכול כזית חוץ למקומו? והתשובה, לתנא קמא אינו פיגול ולרבי יהודה כיוון שמחשבת הזמן קדמה הרי זה פיגול. שאלה שלישית, מה סברת רב הונא שאף לרבי עקיבא כשחסרו שיריים והקטיר אינם יוצאים מידי מעילה? והתשובה, שרק כשהבשר בעין אלא שיצא הזריקה מועילה לרבי עקיבא, אבל בחיסרון זה פסול בגופה ולא מועיל. שאלה רביעית, מה סברת רב שאף לרבי אליעזר יוצאים בזה מידי מעילה? והתשובה שרק ביוצא אינו מועיל כיוון שאינו בפנים, אבל בחיסרון שנמצאת בפנים מועילה. ולאחר מכן חזר בו רבא. שאלה חמישית, מה לומדים מהנאמר בלחם הפנים כי קודש קודשים הוא לא? והתשובה, שאם נפרסה אחת מהאכלות כל החלות פסולות. שאלה שישית, כשנטמעה אחת מהאכלות הן כשרות הנותרות ומדוע? והתשובה כשרות כיוון שמרצה הציץ על טומאה. שאלה שביעית, מה הדין בקומץ להקטיר לבונה למחר ומדוע? להבנת הגמרא באב ואמינא. והתשובה, לרב יוסי פסול ואין בו כרת כיוון שאין מתיר מפגל את המתיר. לחכמים חייב כרת כיוון שהוא קבעו הקומץ והלבונה בכלי אחד והרי הם כאחד. שאלה שמינית, מדוע הוא צריכה המשנה להשמיענו שמודה רב יוסי בקומץ להקטיר קומצה למחר שהוא פיגול? והתשובה משום שהייתה אב ואמינא שהוא סובר שאין מפגלים בחצי מתיר וכיוון שחשב רק על הקומץ אינו מפגל. שאלה תשיעית, לרבי ינאי מה הדין בליקוט לבונה בזר ומדוע? והתשובה פסול משום שהליקוט הוא חלק מההולכה וההולכה שלו ברגל נחשבת להולכה. והשאלה האחרונה אודות תלמוד תורתנו בשני דפינו היומיים דפים י"ב וי"ג במסכת מנחות. השאלה הייתה לרב הונא כשפיגל בירך אחת מדוע לרבי יוסי לא פיגל בירך השנייה? והתשובה מסברה שלא עדיפה מחשבה מטומאה שאם נטמע עבר אחד לא נטמע כל הקורבן, ומפסוק נאמר והנפש האוכלת ממנו ולא מחברו. אלה מוריי ורבותיי התשובות ל10 השאלות שלנו לשינון סיכום וחזרה אודות אשר למדנו בשני דפינו היומיים דפים י"ב וי"ג במסכת מנחות. למדנו זאת בערב שבת קודש פרשת בו יום שישי ה' בשבט תשפ"ו בסייעתא דשמיא הגדולה. וכעת מוריי ורבותיי וכעת אחי ורעיי לעיקר ותורף העניין שלשמו התכנסנו היום הזה יום ראשון בשבוע ז' בשבט תשפ"ו. עיקר ותורף העניין הוא תלמוד תורתנו בדף י"ד במסכת מנחות. ישתבח שמו הגדול לעד ולעולמי עולמים. את תלמוד תורתנו אנחנו מתחילים ללמוד בדף י"ג עמוד ב'. מן המשנה המצויה 12 שורות לפני סוף הדף, משנה הפותחת במילים שחט 2 כבשים לאכול אחת מן החלות למחר והקטיר 2 בזיחים לאכול אחד מן הסדרים למחר. רבי יוסי אומר אותו החלה ואותו הסדר שחישב עליו פיגול וחייבים עליו כרת והשני פסול ואין בו כרת. והחכמים אומרים זה וזה פיגול וחייבים עליו כרת.
זוהי המשנה בדף י"ג עמוד ב' שממנה מתחילים אנו כעת בסייעתא דשמיא הגדולה את תלמוד תורתנו בדפינו היומי, הלוא הוא דף י"ד במסכת מנחות. השתבח שמו הגדול לעד ולעולמי עולמים. כאמור, מן המשנה בדף י"ג עמוד ב' כעת אנו יוצאים לדרך העולה בית השם, ובשם השם נעשה נגיד נסיס ונשמח בזאת התורה, בתלמוד תורה שכנגד כולם, ונצליח. המשנה הזו עוסקת בדין פיגל בחלק מהקורבן אם כל הקורבן יתפגל. מביאה המשנה שני קורבנות שבכל אחד מהם שני חלקים. הראשון קורבן מנחת ביקורים והוא שתי הלחם הבא בחג העצרת, חג השבועות, מתבואה חדשה של השנה, והוא מתיר את החדש במקדש, וקורבן העומר שבא בט"ז בניסן ביום הראשון של חול המועד פסח מתיר את התבואה החדשה לאכילה בשאר המקומות, חוץ מבית המקדש בכל העם, ועימם, עם שתי הלחם בחג השבועות מקריב שני כבשים לקורבן שלמים ומניפם הכהן ביחד. הקרבת הכבשים הללו מתירה ומקדשת את שתי הלחם לאכילת הכהנים. הקורבן השני בו עוסקת המשנה שלפנינו, קורבן לחם הפנים הבא בכל שבת שמניח על השולחן שתי מערכות של לחם ובכל מערכה 6 חלות ועל כל מערכה מניח גם כלי ובו קומץ לבונה. ולשבת הבאה מקטיר את הלבונה על המזבח הפנימי ולאחר מכן החלות מתחלקות לכהנים. אומרת המשנה שחט שני כבשים שהם קורבן שלמים של עצרת הבאים ומונפים ביחד עם שתי הלחם, חוץ משאר הקורבנות של המוספים הבאים בעצרת בחג השבועות שהם 7 כבשים לשלמים, פר אחד, 2 עילים ושעיר חטאת אחד שאינם באים עם שתי הלחם, כפי שתבאר הגמרא לקמן בדף מ"ז. אז אם כן, שחט את שני הכבשים בחג השבועות שהם קורבן השלמים של עצרת הבאים ומונפים ביחד עם שתי הלחם ומקדשים ומתירים את שתי הלחם לכהנים, ובשעת שחיטתם הייתה דעתו לאכול אחת מן החלות משתי החלות של עצרת למחר, לאחר זמן אכילתם, כי זמן אכילת החלות הוא רק ביום עצרת, ולמחרת זה נחשב חוץ לזמנו. וכן אם הקטיר שני בזיחים, שתי הכפות שמונחות בהם הלבונה על השולחן של לחם הפנים, ובשעת הקטרתם הייתה דעתו לאכול אחד מן הסדרים של לחם הפנים למחר לאחר זמן אכילתו, שזמן אכילת לחם הפנים הוא רק ביום השבת ולמחרת חוץ לזמנו. רבי יוסי אומר, רק אותה אכלה משתי הלחם ואותו הסדר מלחם הפנים שחישב עליו, פיגולו, וחייבים עליו כרת, והשני שלא חישב עליו לאוכלו חוץ לזמנו אינו פיגול, אלא רק פסולו, ואין בו כרת, לפי שרק מה שחשב עליו מחשבת פיגול הוא פיגול. והחכמים אומרים זה וזה, גם מה שחשב עליו וגם השני שלא חשב עליו פיגולו וחייבים עליו כרת. זוהי המשנה שלנו בדף י"ג עמוד ב', וכעת אנו ניגשים ללמוד את הגמרא שאחרי המשנה. מבררת הגמרא את טעמו של רבי יוסי שאין הפיגול חל, אלא רק בדבר שחשב עליו מחשבת פיגול. אמר רב הונא, אומר היה רבי יוסי, הוא אומר בחידושים המיוחסים לרשב"א, שרב הונא בא לומר שידוע ומקובל שכך סובר רבי יוסי, גם אם פיגל בירך של ימין, כלומר שחישב בשעת עבודת הקורבן על רגל ימין לאוכלה חוץ לזמן אכילתה, לא נתפגלה ירך של שמאל, והאוכלה אינו חייב כרת. וכן אם חישב על ירך שמאל, לא נתפגל ירך ימין. מברר רב הונא מה הטעם של הדבר, והרי כיוון שנתפגל חלק מהקורבן, כל הקורבן כולו פיגול. אומר רב הונא, איבא איתם הסברה ואיבא איתם הקרא, אם תרצה תוכל לומר שלמדים את הדבר הזו מסברה, ואם תרצה תוכל לומר שלמדים זאת מפסוק. איבא איתם הסברה, אם תרצה לבאר זאת מסברה, כך היא הסברה. לא עדיפה מחשבה ממעשה תומה. לא ייתכן שתהיה עדיפה מחשבה של פיגול ממעשה של תומה. שאילו איתמי חד עבר, אם היה נטמע עבר אחד, לאחר שהופרש משאר כל הבשר מאיתמי לכולי. האם הכל היה נטמע? ודאי שאין הדבר כך, ורק מה שנגע בו התומה טמא. וכמו כן במחשבת פיגול אין מתפגל אלא העבר שחשב עליו. ואף שבתומה אין האיברים מחוברים ולכן לא נטמע כל הבשר, מה שאין כן מחשבת פיגול שעדיין מחוברים האיברים, יש לומר שהתפגל הכל. אבל מכל מקום גם בפיגול, כיוון שחשב בדעתו רק על עבר אחד, הרי זה כאפריש העבר משאר כל הבשר. כך בחידושים המיוחסים לרשב"א. והיבאיתם הקרא, ואם תרצה אפשר לומר שיש ללמוד זאת מפסוק. כך יש ללמוד, נאמר בפסוק לעניין קורבן, שחשבו עליו מחשבת פיגול, ספר ויקרא פרק ז' פסוק חי, והנפש האוכלת ממנו עוונה תישא. ויש ללמוד מזה שרק האוכל ממנו מתחייב כרת ולא האוכל מחברו. ואין לפרש רק לעניין שני סדרים או שתי חלות, כיוון שהפסוק נאמר על זבח. וודאי על ירך ימין ושמאל דיבר. ואילו חכמים יפרשו להפך. בכל מקום שיוכל ממנו, זה יהיה פיגול, כי הכל קרוי ממנו. מקשה הגמרא על דברי רב הונא שאמר שלדעת רבי יוסי פיגל בירך של ימין, לא נתפגלה ירך של שמאל. הייתי והקשה רב נחמן לרב הונא שנינו בברייתא לעניין שני כבשי עצרת ושתי הלחם. לעולם אין בו בשתי הלחם כרת על אכילתם כשחשב עליהם מחשבת פיגול, אלא עד שיפגל שיחשוב מחשבת פיגול לאכול חוץ לזמנו בשתיהן בחזית. לאכול כזית משתיהם יחד חוץ לזמנו, ואז שתי הלחם מתפגלים וחייבים עליהם כרת. מדייקת הגמרא בשתיהם, רק אם חישב מחשבת פיגול על שתי הלחם, אז שתיהם פיגול. אבל אם לא חשב אלא באחת מהם, לא נתפגלה השנייה. מברר רב נחמן מני כדעת מי מהתנאים סובר את הברייתא הזו. אילי מה רבנן, אם נאמר שזו דעת חכמים במשנה,
זה לא ייתכן, שהרי לדעתם אפילו אם לא חשב אלא באחת מהם נמי, השנייה גם כן פיגול. ובברייתא משמע שרק אם חישב בשתיהם, אז נתפגלו שתיהן. אלא פשיטא פשוט הוא, שהברייתא זו דעת רבי יוסי, ואם כן מוכיח רב נחמן לא כמו רב הונא. כי היא אמרת בישלם אחת גוף ההוא, אם נאמר שיערך ימין ושמאל גוף אחד הם, וכאשר פיגל באחד, ממילא נתפגל השני, ומשום שזבח אחד הם. מובנים דברי הברייתא על עניין שתי חלות, שאף אם אמנם שני גופים הם, מכל מקום כאשר חישב לאכול כזית משתיהם יחד, משום אחי מצטרף להיות כגוף אחד, והרי זה כחישב על כזית שלם, ומתפגלים שניהם שמועילה מחשבתו לצרפם להיות כגוף אחד. כמו שנאמר לקמן בדף י"ד עמוד ב', שהכתוב עשן גוף אחד, והכתוב עשן שני גופים. ולכן אם ערבן במחשבתו הרי הם כגוף אחד ומצטרפים, ואם לא ערבן במחשבתו הרי הם כשני גופים ולא נתפגל השני. אלא היא אמרת, אבל אם נאמר שגם ירך ימין וירך שמאל, שאף שמגוף אחד הם באים תרי גוף, הנינו, הרי הם חשובים כשני גופים, ואם פיגל באחת לא נתפגל השני, מי מצטרפי? האם ייתכן לומר שהצטרפו שני חצאי הזיתים משתי החלות לחזית? רק על ידי מחשבתו? והרי אפילו אם גוף אחד ממש הם, הרי הם כשני גופים, ואם נתפגל אחד מהם, לא נתפגל השני. אלא בהכרח מודה רבי יוסי, בירך ימין וירך שמאל שהם גוף אחד, ואם פיגל באחד נתפגל גם השני, ולכן מועילה מחשבה לצרף גם בשתי חלות לעשות כגוף אחד, ושלא כדברי רב הונא. דוחה הגמרא ואומרת אין להוכיח מהברייתא הזו לדעת רבי יוסי, לפי שיש לומר שהברייתא הזו היא לא כדעתו. באמת יש לומר שלדעת רבי יוסי פיגל בירך ימין לא נתפגל ירך שמאל, ואכן לדעתו לא יצטרפו שתי החלות לחזית. מה שהקשה רב נחמן המני, כמו מי מהתנאים סובר את הברייתא הזו, יש לומר שהברייתא הזו כדעת רבי היא. ואין הנידון בברייתא מתי נתפגלו שתי החלות ומתי לא נתפגלה אלא אחת, אלא הנידון הוא אם שתי עבודות מצטרפות לחזית. כגון שחט על מנת לאכול חצי זית למחר, וגם זרק על מנת לאכול חצי זית אחר למחר. האם מצטרפים המחשבות שבשתי העבודות לשיעור כזית, ויהיה פיגול, או לא? דתניא, שנינו בברייתא, השוחט את הכבש האחד משני כבשי העצרת בחג השבועות על מנת לאכול חצי זית מחלה זו מאחת מהחלות למחר, וכמו כן שחט את חברו את הכבש השני על מנת לאכול חצי זית מחלה זו מהחלה השנייה למחר. רבי אומר אני שזה כשר, שהקורבן כשר ומותר להקריב את אימורי הכבשים ולאכול הבשר, כיוון שלא חישב אלא על חצי כזית ובחצי מתיר. ונסביר, לקמן בדף ט"ז עמוד א', נחלקו רבי מאיר וחכמים הם מפגלים בחצי מתיר, לדעת רבי מאיר מפגלים, לדעת חכמים אין מפגלים. ודברי רבי שמכשיר בחצי כזית בחצי מתיר יש לפרש בשני דרכים. א', שסובר שאין שתי עבודות מצטרפות לחזית, וגם אם סובר כרבי מאיר שמפגלים בחצי מתיר, כאן לא פיגל כיוון שלא היה שיעור. ב', שסובר ששתי עבודות מצטרפות לחזית, והטעם שלא פיגל מפני שסובר כחכמים שאין מפגלים בחצי מתיר. ואף שגם לחכמים שאין מפגלים בחצי מתיר, הם מודים שפסולו, וכאן מכשיר רבי לגמרי, צריך לומר שכיוון שבכל עבודה לא היה אלא חצי זית, אף ששתי עבודות מצטרפות לחזית, לא גזרו חכמים בחצי מתיר, ככה מסביר החזון איש. אז אם כן נאמר בברייתא, שוחט את הכבש האחד משני כבשי העצרת על מנת לאכול חצי זית מחלה זו, מאחת מהחלות למחר, וכמו כן שחט את חברו את הכבש השני על מנת לאכול חצי זית מחלה זו מהחלה השנייה למחר. רבי אומר אני שזה כשר, שהקורבן כשר ומותר להקריב את אימורי הכבשים ולאכול את הבשר, כיוון שלא חישב אלא על חצי כזית ובחצי מתיר. מדייק את הגמרא מדברי רבי, טעם כל הטעם שהכשיר רבי הוא רק מפני דאמר שבשחיטת כבש אחד חישב רק על חצי אחד, וכן בשחיטת הכבש השני חשב רק על החצי השני. אבל אם בשחיטת שני הכבשים אמר במחשבתו שיאכל כזית משתיהן, משתי החלות, למחר, הרי זה מצטרף לחזית. ומוסיף הרשב"א שאף לדעת חכמים שאין מפגלים בחצי מתיר, כיוון שחשב בשעת שחיטת שני הכבשים, הרי זה כפיגל בכל המתיר, מפני שצרפם במחשבתו ובפיגול, והרי זה כמו שאמרו בברייתא שלדי מחשבה מצטרפים שני חצאי זיתים משתי חלות לחזית. ואם כן יש לומר שהברייתא היא כדעת רבי. מקשה הגמרא שאומנם תירצנו שהברייתא אינה כדעת רבי יוסי, אלא כדעת רבי, ועדיין יש להקשות רבי אליבא דמן. כדעת מי מהתנאים בעניין פיגל במקצת הקורבן אם מתפגל כולו שנה רבי את הברייתא שאמרה שלעולם אין חייב על שתיהן, עד שיחשוב על כזית משתיהן. היא אליבא דרבנן, אם נאמר שרבי אמר זאת לדעת חכמים, אי אפשר לומר כן, שהרי לדעתם אפילו אם לא חישב אלא באחת מהן, נמי גם כן נתפגלו שתיהן. ובברייתא אמרו שאינו חייב עד שיחשוב על שתיהן. יהיה אליבא דרבי יוסי, ואם לדעת רבי יוסי שסובר שלא נתפגל השני עד שיחשוב עליו בפירוש, אם כן אדרן קושיין לדוכתי. חוזרת הקושייה למקומה, שמוכח שלדעת רבי יוסי פיגל בירך ימין נתפגל של שמאל, שלכך מועילה מחשבתו לצרף שתי החלות לחזית. ושוב קשה על דברי רב הונא שאמר שלדעת רבי יוסי פיגל בשל ימין לא נתפגל של שמאל,
דוחה הגמרא ואומרת לעולם באמת יש לומר שרבי שנה את הברייתא הזו אליבא דרבנן, לדעת חכמים שסוברים שאם פיגל באחת נתפגלה גם השנייה. ומה שקשה לפי זה מה שנאמר בברייתא שלעולם אינו חייב עד שיפגל בשתיהן, והרי לדעת חכמים די שיפגל באחת. יש לשנות את הגרסה בברייתא ולא תימה אל תאמר בדברי הברייתא שאינו חייב עד שיפגל בשתיהן בשתי החלות, אלא הימה. כך יש לומר שלעולם אינו חייב עד שיפגל בשניהן, בשני הכבשים, שצריך שיחשב את מחשבת הפיגול בשעת שחיטת שני הכבשים, לפי ששני הכבשים מתירים הם את הלחם, ואין חייב כרת כשחישב רק בשחיטת אחד מן הכבשים, כיוון שכל אחד מהכבשים חצי מתירו, ואין פיגול עד שיפגל בעבודת כל המתיר, וכאשר חישב בשחיטת שני הכבשים, אז לעניין החלות, אפילו אם לא פיגל על באחת מהן, נתפגלו שתיהן. והחידוש במה שאמרו שאינו חייב עד שיפגל בשני הכבשים הוא, להפוק בא להוציא מדרבי מאיר, מדברי רבי מאיר דאמר לקמן דף ט"ז עמוד א', מפגלין בחצי מתיר. שלדברי רבי מאיר גם אם חישב בשעת שחיטת אחד מן הכבשים פיגולו. כמה שמלן, משמיע לנו הברייתא דלא. לא כדברי רבי מאיר, אלא כדעת חכמים שאינו פיגול עד שיפגל בכל המתיר. והנידון הזה אינו דומה למה שסברו לפרש לאל בדף י"ג עמוד א' את דברי רבי יוסי בעניין הקומץ את המנחה על מנת להקטיר את הלבונה למחר שפיגול בחצי מתירו. לפי שכאן הנידון הוא על העבודה שבה חישב את מחשבת הפיגול, אם צריך לחשוב בשעה שעושה את כל המתיר, או שדי שיחשוב בשעה שעושה חצי מתיר. אבל להיל, המחשבה הייתה בכל המתיר שחשב בשעת הקמיצה שהיא המתיר היחידי, כיוון שבלבונה לא שייך קמיצה. והנידון הוא רק לעניין העבודה שחשב לעשותה חוץ לזמנה. האם צריך שיחשוב לעשות את עבודת כל המתיר חוץ לזמנה, או שדי שחשב לעשות חצי מתיר חוץ לזמנו. כך מפרשים רש"י והתוספות לאל בדף י"ג עמוד א' בדיבור המתחיל כמה שמלה. שואלת הגמרא, יחי אם דברי הברייתא לא באו אלא להשמיענו שלא כרבי מאיר? מהי לעולם אינו חייב עד שיפגל? מה הלשון שאמרו לעולם אינו חייב עד שיפגל, שמשמע מן הלשון הזו שבאה הברייתא להוציא בזה מדברים הרבה? כי כך משמעות הלשון לעולם, שבא להוציא ולמעט מדברים הרבה, אומר רש"י. ומבארת הגמרא את הקושייה, היא אמרת בישלמה בשתיהן ובשניהן, אם נאמר שכוונת הברייתא שאינו חייב עד שיפגל בשתיהם, דהיינו בשתי החלות, וגם בשניהם, דהיינו בשני הכבשים. והברייתא רבי יוסי שסובר שלא נתפגל אלא מה שחשב עליו, ולהפוקי מדרבי מאיר ומדרבנן קאתי, והברייתא בא להשמיענו שלא כדברי רבי מאיר שסובר שיש פיגול בחצי מתיר, וגם שלא כדברי חכמים החולקים על רבי יוסי וסוברים שפיגל מקצתו נתפגל כולו. היינו דקאמר לעולם, מובן מה שאמרו את הלשון לעולם, לפי שהוא ממעט גם פיגל בכבש אחד וגם פיגל בחלה אחת. אלא היא אמרת אם אתה אומר שהברייתא הזו אינה כרבי יוסי אלא כרבנן שפיגל בחלה אחת נתפגלו שתיהן, ולהפוקי מדרבי מאיר, ולא באה ברייתא למעט אלא מדברי רבי מאיר לעניין פיגל בכבש אחד. מהי לעולם? מהו הלשון לעולם? לא היה לה לברייתא לומר אלא שאינו חייב עד שיפגל בשניהם. והגמרא מביאה הוכחה נוספת מברייתא שמודה רבי יוסי שאם פיגל בירך ימין נתפגל של שמאל. ועוד אמר רב אשי, הרי אמר רב אשי תשמע בואו שמע ראיה שמחשבת פיגול במקצת מועילה לפגל הכל. שנינו בתורת כהנים לעניין פיגול בפרים ושעירים הנשרפים. פרים הנשרפים הם פר חטאת של יום הכיפורים ופר שמביא כהן גדול ששגג בהוראתו ועשה על פי זה מעשה להתיר דבר שחייבים עליו כרת. וכן פר שמביאים הציבור כשנעלם דבר מהסנהדרין והורו היתר באיסור כרת ועשו רוב הציבור על פיהם. ושעירים הנשרפים הרי הם שעיר של יום הכיפורים שעלה עליו הגורל להשם. שעיר עבודה זרה שמביאים הציבור שהורו סנהדרין להתיר בטעות אחת מהעבודות האסורות משום עבודה זרה. ועשו רוב הציבור על פיהם שכל אלו בשרם ואורם נשרפים מחוץ לעיר. פרים ושעירים הנשרפים מזים מדמם על הפרוכת בפנים ומקטירים את אמוריהם על המזבח בחוץ. ושנינו רבי אומר ויש גורסים רבי אלעזר אומר משום רבי יוסי, פיגל בדבר הנעשה בחוץ בעזרה שהיא מחוץ להיכל. עבודת חוץ האמורה בסוגייתנו לא הכוונה לחוץ לחומת העזרה שהיא פסולה והעובד מתחייב בכרת, אבל כאן כל העבודות בפנים העזרה הם, אלא שיש הן נעשות בתוך ההיכל כגון העזרות על המזבח הפנימי, ויש הן נעשות מחוץ להיכל על המזבח החיצון, ואלו נקראות עבודות חוץ. אז רבי אלעזר אומר משום רבי יוסי, פיגל בדבר הנעשה בחוץ בעזרה שהיא מחוץ להיכל, כלומר שמחשבת הפיגול הייתה בשעת עבודה נעשית בעזרה, וחישב על דבר שעשייתו הוא בעזרה, רק באופן זה הועילה מחשבתו, ופיגל, אבל אם פיגל בדבר הנעשה בפנים, לא פיגל. ומבאר את הברייתא כיצד? היה עומד בחוץ דהיינו בעזרה ושוחט את הפר או את השעיר, ואמר הרי אני שוחט על מנת לעזות מדמו. בפנים על הפרוכת למחר, מחוץ לזמנו, לא פיגל. לפי שמחשבה בחוץ בדבר הנעשה בפנים הוא, שההזעה בפנים היא נעשית
ומחשבה בשעת עבודת חוץ אינה פוסלת אם חשב על עבודת פנים. אם שחט בפנים ששחיטה כשרה בהיכל, כמבואר במסכת זבחים בדף סמך ג' וחשב על עבודת חוץ, יש להסתפק עם מחשבת חוצי, כיוון ששחיטה דבר הנעשה בחוצי, או שכיוון שעבד בפנים הרי זה מחשבת פנים, כך מסתפק השפת אמת. ממשיכה הברייתא בתורת כהנים ואומרת, וכן אם היה עומד בפנים ועיזה, או עיזה על הפרוכת, או שהיה עומד וזורק על המזבח הפנימי, שזוהי העבודה המפגלת, ובשעת הזה אמר הריני מזה על מנת להקטיר הימורים למחר, וכן אם אמר על מנת לשפוך את השיריים למחר לא פיגל, לפי שמחשבה בפנים בדבר הנעשה בחוץ הוא. אבל אם היה עומד בחוץ ושחט ואמר הריני שוחט על מנת לשפוך שיריים למחר, בקורבנות חטאת לאחר נתינת המתנות על המזבח הפנימי שופך את כל שיערי אדם על יסוד המזבח החיצון, וכן אם אמר על מנת להקטיר את ההימורים למחר פיגל, מפני שמחשבה בחוץ בדבר הנעשה בחוץ הוא. ולעניין מחשבה בפנים על דבר הנעשה בפנים מחלוקת ראשונים. לפי שדעת רבי שמעון במסכת זבחים בדף מ"ג שכל שאינו על מזבח החיצון כשלמים אין בו מחשבת פיגול. ותוספות במסכת זבחים בדף י"ד עמוד א' דיבור המתחיל מודה סוברים שרבי יוסי סובר כרבי שמעון שאין פיגול אלא בחוץ. אבל דעת הרמב"ם הלכות פסולי המוקדשים פרק י"ז הלכה ב' שרק אם חישב בפנים על עבודת חוץ או שחישב בחוץ על עבודת פנים אינו פיגול, אבל אם חישב בפנים על עבודת פנים פיגל. מברר רבשי מה שאמרו שאם חשב לשפוך שיריים הרי זה פיגול, לפגולי מי, לעניין מה אמרו שהוא פיגול, כלומר איזה דבר נתפגל בקורבן שאם יאכלו חייב כרת, אילי מה לפגולי דם. אם נאמר שלעניין אדם אמרו כן, שאם יאכל מן אדם מתחייב כרת משום פיגול, ואף שמתחייב כרת משום אכילת אדם עצמו, גם בלא פיגול, הנידון לחיוב כרת משום פיגול הוא לעניין שאם אכל בשוגג שהתחייב שתי חטאות, אחת משום דם ואחת משום פיגול, מסביר רש"י. וכן אם היה שוגג לעניין אדם ומזיד לעניין הפיגול שאינו מתחייב כרת משום אדם, מסביר המאירי. ואין בזה משום אין איסור חל על איסור, כיוון שאיסור פיגול מוסיפו לגבי גבוה, שמשום דם היה מותר לגבוה ואיסור פיגול אסרו גם לגבוה. כמבואר בתוספות במסכת חולין בדף ק"א עמוד א' דיבור המתחיל מן, שחשוב הוא מוסיף. אז אם נאמר שלעניין אדם אמרו כן, שאם יאכל מן אדם יהיה תחייב כרת משום פיגול, אי אפשר לומר כן. שהרי דם מי מפגל? האם יש פיגול בדם? והתנן שנינו במשנה במסכת זבחים דף מ"ב עמוד ב' אילו דברים שאין חייבים עליהם כרת באכילתם משום פיגול, שאין דין פיגול אלא בדבר שיש לו מתיר אחר, או למזבח או לבהמה, לפי שעיקר דין פיגול נאמר בקורבן שלמים. וכשם שבשלמים הפיגול האמור בו בדברים הניתרים על ידי דבר אחר, שכן האימורים ניתרים להקטרה למזבח על ידי זריקת הדם, וכן הבשר ניתר לאכילה על ידי זריקת הדם, כך רק דבר שיש לו היתר על ידי דבר אחר יש בו פיגול, למעט אילו השנויים להלן שאין בהם דבר אחר המתירם, ואילו הם הקומץ של המנחה, כגון שקמץ את המנחה על מנת לאכול את השיריים לאחר זמנו, שהקומץ עצמו אינו נעשה פיגול, יתחייב כרת על אכילתו, כיוון שאין דבר אחר המתירו, אלא הוא מתיר את שערי המנחה לאכילה. וכן הלבונה של המנחה אינה נעשית פיגול, לפי שאין דבר אחר מתירה להקטרה. כמו שלמדנו ליל בדף י"ג עמוד ב' שאין הקומץ מתיר את הלבונה בהקטרה, כשם שהוא מתיר את השיריים לאכילה. אלא בהקטרתה היא מתירה ביחד עם הקומץ את שערי המנחה לאכילה. והקטורת שהיה הכהן מקריב, קטורת הסמים בכל יום בוקר וערב, אם חישב בשעת הולכת הקטורת להקטיר לאחר זמנו, אינו פיגול. ומנחת כהנים, מנחה שהכהנים מתנדבים שאינה נקמצת ואין נאכל ממנה כלום, אלא נקטרת כולה. כנאמר בכל מנחת כהן, כליל תהיה לא תאכל. ומנחת נסכים היא מנחת סולת שמביא המתנדב להביא קורבן נסכים שהם יין ושמן. ומנחת כהן משיח, הם 12 חלות שמביא כהן גדול בכל יום ונקראים חביתי כהן גדול לפי שנעשים במחבת, ומקריב מחציתם בבוקר ומחציתם בערב ונקטרים כולם. כשאר כל מנחת כהן. והאדם של קורבנות שאם חשב מחשבת פיגול בשעת עבודה לכל הבשר חוץ לזמנו, אדם עצמו לא נעשה פיגול לפי שאין לו מתירים אחרים, אלא הוא עצמו מתיר את הבשר באכילה ואת האימורים להקטרה, ואם כן, לא לעניין אדם אמרו שפיגול הוא. אז מה שאמרו שאם חשב לשפוך שיריים הרי זה פיגול, לעניין מה אמרו שהוא פיגול? איזה דבר נתפגל בקורבן שאם יאכלו יהיה חייב כרת? לעניין דם אי אפשר לומר זאת. אין פיגול בדם. אלא פשיטה, אלא ודאי אמרו כן, להפגולי לעניין שנתפגל הבשר, ומכאן מוכיח רבשי, השתה מעתה יש ללמוד בקל וחומר, ומה אתם בברייתא שם, לעניין פיגל בשיריים ששחט על מנת לשפוך שיריים למחר דלא חשיב בי בבשר גופי.
שלא חישב על הבשר כלל. אמר רבי יוסי מפגל, שנתפגל הבשר, אחד דחשיב בזבח גופי כאן בשתי ירחות, שחישב מחשבת פיגול על בשר הקורבן עצמו, לא כל שכן האם אין זה ודאי, דפיגל בירך ימין פיגל בירך שמאל, שכיוון שפיגל בירך ימין, יתפגל גם ירך שמאל. מביאה הגמרא עוד הוכחה נוספת מברייתא שלא כדברי רב הונא, שאמר רב הונא, שאומר היה רב יוסי שאם פיגל בירך של ימין לא נתפגלה ירך של שמאל. ועוד אומרת הגמרא, אמר רבינה, הרי אמר רבינה תשמע בו ושמע ראיה ממה ששנינו במשנה לעיל בדף י"ג עמוד א', הקומץ את המנחה על מנת לאכול את שיעריה למחר או על מנת להקטיר את קומצה למחר, מודה רבי יוסי בזו שפיגל וחייבים עליו כרת. מברר רבינה מה שאמר התנא שאם חשב להקטיר קומצה למחר פיגולו, לפגולי מאי, לעניין מה אמרו שפיגולו וחייבים כרת על אכילתו, אילי מה אם נאמר שאמרו כן, לפגולי קומץ, לעניין הקומץ עצמו שנתפגל, אי אפשר לומר כן. שהרי וכי קומץ מי מפגל? האם הקומץ עצמו נעשה פיגול להתחייב כרת על אכילתו? ואתנן, שענינו במשנה במסכת זבחים דף מ"ב עמוד ב', אילו דברים שאין חייבים עליהם על אכילתם כרת משום פיגול, ובראש הדברים הקומץ. מפורש אם כן שהקומץ אינו מתפגל, אלא פשיטה ודאי. התכוון התנא להיפגולי שיריים, לעניין שיערי המנחה אמרו כן שנתפגלו. מוכיח אם כן רבינה אשתא, מעתה יש ללמוד בקל וחומר שפיגל בירך ימין, נתפגל גם של שמאל, שהרי מה שם במשנה. לעניין פיגל בקומץ, דלא חשיב בו בשיריים גופי, שלא חשב על השיריים עצמם. אף על פי כן, מפגלי, מתפגלים השיריים, אחא, כאן בשתי ירחות דחשיב בו בזביחה גופי, שחשב מחשבת פיגול על בשר הזבח עצמו, לא כל שכן שהתפגל כל הבשר, וגם ירך שמאל, ושלא כדברי רב הונא, שפיגל בימין, אמר רב הונא לא פיגל בשמאל, אלא אמר רבי יוחנן. מסקנת הגמרא בטעמו של רבי יוסי, מסביר רבי יוחנן, באמת מודה רבי יוסי לגבי שתי ירחות שאם פיגל באחת מתפגלה חברתה, כיוון שגוף אחד הוא, ושלא כדברי רב הונא. וכמו שהוכח מן הברייתא לעיל, שאפילו לא חישב אלא בדם נתפגל הבשר. מה שמצינו סתירה בדעת רבי יוסי לגבי שתי חלות, הבאות עם כבשי העצרת, שמצד אחד מבואר במשנה לעיל בדף י"ג עמוד ב', שכשחישב על חלה אחת לא נתפגלה השנייה, ומזה מוכח שהחלות כשני גופים נפרדים, ומצד שני הוכיחה הגמרא שדעת רבי יוסי ששתי החלות הרי הן כגוף אחד, מכך שמועילה מחשבתו לפגל כאשר חישב לאכול כזית אחד משתי החלות. מיישבת הגמרא היינו טעמא דרבי יוסי, טעמו של רבי יוסי בשני הדינים הללו, שמצינו שהכתוב עשאה נחשיבן לשתי החלות של עצרת כגוף אחד, ושני סדרי לחם הפנים נלמדים משתי הלחם. וגם לאלו שסוברים לעיל בדף ח' עמוד א' שאין ללמוד מנחה ממנחה, מודים הם בזה, לפי שמסתבר להשוותם לעניין הזה. כך תוספות בדיבור המתחיל הכתוב עשאן גוף אחד. ומצינו גם שהכתוב עשאן נחשיבן כשני גופים. ומבארת הגמרא, עשאן הכתוב גוף אחד לעניין זה דמעכביה הדדי, שמעכבות הם אחת את השנייה, שאין חלה אחת כשרה בלא חברתה. נאמר בספר ויקרא פרק כ"ג פסוק י"ז, ממושבותיכם תביאו לחם תנופה 2, 2 עשרונים סולת תהיינה חמץ לאפנה, ביקורים להשם. ומשמע 2 ולא 1. וכיוון שנאמר תהיינה אין הוויה, אלא לשון עיכוב. ואותו הכתוב עצמו עשאן אף כשני גופים. בכך דאמר רחמנה שהכתוב כרעם לשתי החלות 2. לעניין זה דעה לחודה אבידה ואי לחודה אבידה. צריך לעשות את לישתה ועריכתה של כל אחת מהחלות בפני עצמה. וכיוון שכן, אי ערבינו, אם ערב את החלות במחשבתו שחישב לאכול משתיהן כזית, מתערבין ומצטרפים כאילו גוף אחד הם. מפני שהכתוב עשאן גוף אחד. אם פלגינו, אם חלקם במחשבתו שחשב מחשבת פיגול רק על אחת מהם, מפלגי. הרי הם מתחלקים להיות כשני גופים ולא נתפגלה השנייה. לפי שהכתוב עשאן שני גופים. דנה הגמרא אם רק בשתי הלחם של עצרת ובלחם הפנים, חולקים חכמים ורבי יוסי אם נתפגלה השנייה או גם בשאר מנחות. באי רבי יוחנן, הסתפק רבי יוחנן פיגל בלחמי תודה. המביא קורבן תודה מביא עם הקורבן 40 לחמים ומחולקים מהם ל4 מינים. 10 של חמץ 30 של מצה, 10 חלות, 10 רקיקים ו10 רבוחה. מבואר לקמן במשנה בדף עוז, החלות אבות הם רקיקים דקים, רבוחה מעורבת בשמן הרבה. ובשעת הקרבת הקורבן חישב לאכול מין אחד מהם חוץ לזמנו. בזמן אכילת לחמי תודה, יום ולילה לא כמו שאר השלמים שזמנם 2 ימים ולילה. ולמדו זאת מה נאמר בפסוק, ובשר זבח תודת שלמה ביום קורבנו, יאכל, לא יניח ממנו עד בוקר. והסברה שניצבת מאחורי מיעוט הזמן וריבוי החלות בקורבן תודה, כי מביא הקורבן, מביא להודות להשם על נס שנעשה לו. 4 אלו שמברכים הגומל בזמן בית המקדש ייבנה במהרה בימינו, יביאו קורבן תודה.
כדי לסיים בזמן את אכילת 40 הלחמים, הוא מביא הרבה ידידים וחברים ואנשים לספר להם את מעשה הנס שעשה לו הקדוש ברוך הוא. ולכן ממעטים את הזמן רק ליום ולילה ומביאים הרבה חלות, כדי שכמה שיותר אנשים ישמעו מהנס ויהיה קידוש השם. אם כן, שואל רבי יוחנן פיגל בלחמי תודה, בשעת הקרבת הקורבן חישב לאכול מין אחד מהם חוץ לזמנו. מהו? האם גם בזה סובר רבי יוסי שלא נתפגלו כולם, או שמא מודה רבי יוסי בזה שנתפגלו כולם, לפי שקורבן אחד שהוא קורבן התודה, מתיר את כולם, אז הרי הם כגוף אחד. וכמו כן נסתפק רבי יוחנן כשפיגל במנחת מאפה תנור, שמתנדב אדם להביא מנחת מאפה תנור שהיא 10 חלות ויכול להביא אמורו רקיקין או חלות, ולדעת רבי שמעון לקמן בדף סמך ג' העמוד א' יכול להביא גם מחצה רקיקין או מחצה חלות. לדעה הזו מסתפק רבי יוחנן כשפיגל במין אחד מהם. מהו? האם לדעת רבי יוסי לא נתפגל המין השני, או שמא מודה רבי יוסי בזה שנתפגל הכל כיוון שקומץ אחד לשניהם והרי הם כגוף אחד? ואומרים התוספות בדיבור המתחיל פיגל, שכמו כן יכל רבי יוחנן להסתפק גם ברקיקי נזיר, שמביא 10 חלות ו10 רקיקין וחשב לפגל במין אחד, האם מודה רבי יוסי שנתפגל השני? פושטת הגמרא, תנא לי רב תחליפה ממערבה, שנה לו רב תחליפה, שהיה בן ארץ ישראל, שבא מארץ ישראל, פשט לרבי יוחנן, ברייתא שאמרו בה בפירוש לדעת רבי יוסי, וכן אתה אומר בלחמי תודה, וכן אתה אומר במנחת מאפה, שאם פיגל במין אחד לא נתפגל אלא מין זה בלבד. לאחר שנתבהר בסוגיה לאל דין פיגל בחלק מהקורבן אם נתפגל כולו, והביאו את דברי הברייתא לגבי מחשבת פיגול בשני כבשי עצרת על שתי החלות, אם מצטרפים הם לחזית, דנה הגמרא עם שתי מחשבות פיגול בשתי עבודות מצטרפות לשיעור כזית. תנו רבנן, שנו חכמים בברייתא מופיעה בתוספתא של מסכת זבחים לעניין כל הקורבנות שמחשבת פיגול אינה אלא אם חישב על אכילת כזית, לפי שפחות מכזית אינה בכלל אכילה. ואם בשעת שחיטה חישב לאכול מבשר הקורבן חצי זית למחר, ובשעת זריקה חישב לאכול עוד חצי זית למחר, הרי זה פיגול, מפני ששחיטה וזריקה מצטרפין. ובפשטות הנידונו, אם כיוון שבכל עבודה לא חישב אלא על חצי זית, נמצא שאין כאן מחשבת פיגול על אכילה, לפי שבכל עבודה בפני עצמה לא הייתה מחשבת פיגול שלמה. או שהעבודות מצטרפות והרי הם כעבודה אחת, ולכך מצטרפות לכזית. מבררת הגמרא אם רק שחיטה וזריקה מצטרפים או גם שאר עבודות. תיקא דאמרי, יש אומרים ששחיטה וזריקה דתרוויו, ששני העבודות הללו מתירינן, שהשחיטה מקדשת את הדם, וקידוש הרי הוא כתר, כמבואר לקמן בדף ט"ז עמוד ב', שהבא לקדש כבא להתירו, והזריקה מתירה את הבשר באכילה ואת האימורים להקטרה אין, אכן הם מצטרפים לשיעור כזית, אבל שתי העבודות של קבלה והולכה לא, אינם מצטרפים. אם חישב בשעת קבלת אדם לאכול חצי זית למחר, ובשעת הולכת אדם חישב על עוד חצי זית, לא יצטרפו לפיגול, לפי שאינם מתירים, שקבלה אינה מתירה ואינה אלא לצורך זריקה. ולמרות שקבלה בכלי שרת מקדשת את הדם, הסכין של שחיטה כבר קידשה אותו. כך תוספות בדיבור המתחיל, שחיטה וזריקה. ומבאר הישר והטוב את דברי התוספות, שיש שני קדושות בדם, קדושת קורבן וקדושתו לצורך זריקה למזבח. והשחיטה מקדשתו בקדושת קורבן, ולכן היא חשובה כמתיר, מה שאין כן, הקבלה בכלי מקדשתו רק לצורך זריקה, ולכן אינה בכלל מתיר. ואיקא דאמרי, ויש אומרים דאנך, העבודות הללו שחיטה וזריקה, דמרח כאן שרחוקים הם אחד מחברו, השחיטה היא בתחילה והזריקה בסוף מצטרפים, וכל שכן אני. בוודאי שהעבודות הללו, קבלה והולכת אדם, דמקרבן שקרובים הם זה לזה, שההולכה תכף אחרי הקבלה היא, ודאי שיצטרפו, אף שאינם מתירים. מקשה הגמרא על עיקר דברי הברייתא, שמחשבה בשתי עבודות מצטרפות לכזית. שואלת הגמרא, איני, האם כך הוא הדין שמחשבה בשתי עבודות מצטרפות לכזית? ועתני לוי והרי לוי שנה בברייתא 4 עבודות. אין מצטרפות לפיגול, אין כל אחת ואחת מהן מצטרפות לפיגול, והם שחיטה וזריקה, קבלה והולכה. אז רואים ששתי עבודות לא מצטרפות לכזית. מתרצת הגמרא, אמר רבא לא קשיא, אין סתירה בין הדברים. הברייתא הזו ששנה לוי שאין עבודות מצטרפות דעת רבי היא, והברייתא הראשונה שאמרה שכן מצטרפות דעת רבנני, דתניא. שנינו בברייתא מופיעה לעיל, בדף י"ד עמוד א', לעניין שני כבשי עצרת הבאים עם שתי הלחם, השוחט את הכבש האחד על מנת לאכול חצי זית מחלה זו למחר, וכן שחט את חברו הכבש השני על מנת לאכול חצי זית מחלה זו מהחלה השנייה למחר. רבי אומר אני שזה כשר, הקורבן כשר הוא, וכשם שסובר רבי שמחשבה בשחיטת שני הכבשים אינה מצטרפת לחזית, כך גם סובר לעניין שתי עבודות בקורבן אחד שאינם מצטרפים לחזית. אמר לאביי כשאביי לרבא, אימר דשמט לרבי, כל מה ששמעת שסובר רבי שאין מצטרפים שני חצאי זיתים לפגל, הוא רק כשכל מחשבה הייתה בחצי מתיר, וחשב רק על חצי אכילה, כגון בכבשי עצרת שכל כבש הוא חצי מתיר,
ואף מחשבת האכילה הייתה על חצי אכילה. אבל כשחישב בכולו מתיר בשעת עבודת מתיר שלם, וחשב על חצי אכילה, מי שמעת לי? האם שמעת שגם בזה סובר רבי שזה לא פיגול? והרי יש לומר שטעמו של רבי שהכשיר זה מפני שהוא סובר שאין מפגלים בחצי מתיר, וכל כבש חצי מתיר הוא. ולכן אינם מצטרפים, אבל אם חישב בשחיטה ובזריקה שכל אחת מהם מתיר שלם הוא, שהשחיטה מתרת את הדם והזריקה מתרת את הבשר, ייתכן שמודה רבי שכן מצטרפים לכזית. וישבת הגמרא אמר לרבא בר רב חנן לאביי, ואם איתלי לרבי, ואם כדבריך שרבי מודה, בכולו מתיר וחצי אכילה שפיגולו, אם כן היה לו לגזור גם בחצי מתיר וחצי אכילה שהקורבן יהיה פסול. עטו משום כולו מתיר וחצי אכילה, שבזה יש חיוב כרת. ומכיוון שאמר רבי שהקורבן כשר, על כוחך שסובר הוא רבי, שגם בחישב בשני מתירים שלמים על חצי אכילה, אינו פיגול. רבי לא גזר משום חשב במתיר שלם על אכילה שלמה, לפי שזה ודאי אינו דומה לחצי מתיר וחצי אכילה. ולא סבר רבי שיש לגזור על חצי מתיר משום מתיר שלם, אלא כששניהם חצי אכילה הם, ששווים בהם בכך שבכל עבודה לא חשב אלא על חצי אכילה. כך בחידושים המיוחסים לרשב"א. מוכיחה הגמרא, כמו הסברה הזו שהיה לו לרבי לגזור, דעה שהרי מצינו שרבי יוסי גזר לפסול במחשבה שאינה פיגול, משום דבר אחר שהוא פיגול. ומצינו גם שרבנן גזרי, גם חכמים גזרו. ומביאה הגמרא את הדברים. רבי יוסי גזר, דתנן, שנינו במשנה לעיל בדף י"ג עמוד א', הקומץ את המנחה על מנת להקטיר את לבונתה למחר. רבי יוסי אומר פסול ואין בו כרת, והחכמים אומרים פיגול וחייבים עליה כרת. הרי שלדעת רבי יוסי שאף שאינו פיגול משום שסובר שאין מתיר מפגל את המתיר, כפי שאמרה הגמרא לעיל בדף י"ג עמוד ב', אף על פי כן לא הכשיר הקורבן, אלא אמר שפסולו, והטעם מפני שגזר על זה משום מחשבה אחרת שפיגולו. ומצינו שרבנן עמי גזרי, שגם חכמים גזרו לפסול במחשבה שאינה פיגול משום דבר אחר שהוא פיגול, דתנן. שנינו במשנה לקמן דף ט"ז עמוד א', פיגל בקומץ ולא בלבונה, בלבונה ולא בקומץ, רבי מאיר אומר פיגולו וחייבים עליו כרת, לפי שמפגלים בחצי מתיר. והחכמים אומרים אין בו כרת עד שיפגל בכל המתיר. משמע שרק כרת אין בו, אבל מודים הם חכמים שהקורבן פסול, והטעם מפני שגזרו על חצי מתיר משום מתיר שלם. ואם כן, מדברי רבי שאמר בברייתא שמחשבת חצי מתיר וחצי אכילה כשר, מוכח שלדעתו גם במתיר שלם וחצי אכילה אינו פיגול, שאם לא כן היה לו לגזור לפסול בחצי מתיר. דוחה הגמרא ואומרת אמר לי, הישיב אביי לרבא בר רב חנן, אך ישת וכך נראה בעיניך להשוות את הנידונים? הרי בישלמה הטעם. זה יהיה טוב בנידון של המשנה לעיל בדף י"ג, מובן שגזר רבי יוסי לפסול בחישב על קומץ דלבונה, על הקטרת הלבונה אף שאינו פיגול, ולמרות שאין קמיצה בלבונה היא נקראת קומץ דלבונה לפי ששיעורה הוא קומץ, אז גזר רבי יוסי לפסול בחישב על קומץ דלבונה על הקטרת הלבונה אף שאינו פיגול, עטו משום קומץ דמנחה, שמודה ברבי יוסי שאם חישב להקטיר הקומץ של סולת המנחה למחר פיגולו, שהרי דומים שניהם, וסברה יש בה דבר לגזור זה משום זה. וכמו כן מובנים כל גזירות שגזרו רבנן, כגון במשנה לקמן בדף ט"ז, שפסלו בפיגל בקומץ בלבד או בלבונה בלבד. למה? כיוון דגזרי גוזרים פיגל בקומץ בלבד, עטו משום קומץ דמנחת חוטא. היא המנחה שמביא המתחייב חטאת עולה ויורד. חטאת שמביא החוטא לפי היכולת הכלכלית שלו. ובמנחה זו אין לבונה. אז גוזרים חכמים פיגל בקומץ בלבד, בגלל קומץ של מנחת חוטא, שזה דומה לו שאין בו לבונה כלל. ומתיר שלם הוא, כי רק הקומץ מתיר את המנחה להקטרה. והלבונה גזרו עטו, בגלל לבונה של לחם הפנים הבאה בשני בזיחים, ואין עם הקומץ אלא מתיר שלמי, ופיגול גמורו. וכן בשני כבשים של עצרת, של חג השבועות, שאמרו חכמים, שאם שחט כבש אחד במחשבת פיגול, אינו פיגול לפי שאינו אלא חצי מתיר, ומשמע שהקורבן פסול. ונמי גם כן מובן שיש לגזור בחשב בשחיטת כבש אחד, עטו משום חישב גם בכבש חברו, שפיגל בכל המתיר. וכן בבזיחי לחם הפנים גזרו חכמים לפסול בחישב על בזח אחד, עטו משום שהוא חישב גם על בזח חברו, שפיגול בכל המתיר הוא. ומטעם זה גזרו לפסול כל הדברים הללו משום שמצינו כאין זה שיש בו פיגול גמור. אלא אבל כאן לעניין חישב בשחיטת כבש אחד על חצי אכילה, מאיקה, האם מצינו חצי מתיר וחצי אכילה בעלמה במקום אחר הדומה לזה שפיגול הוא דליקום ולגזר, כדי שנקום ונגזור לפסול בה? ומשום חישב בכל המתיר אין לגזור, לפי שאינו דומה מחשבה בחצי מתיר למחשבה במתיר שלם. כך דחה אביי את סברת רבא בר רב חנן. וסברת רבא בר חנן שהשווה את הנידונים היא
שגם הוא ידע שחכמים גזרו על קומץ משום קומץ של מנחת חוטא, ועל לבונה משום לבונה של בזיחים. ואף על פי כן הוא סבר שיש לגזור גם בחצי אכילה, אף שזה חצי מתיר וזה מתיר שלם. למה? כיוון שדומים הם בכך שבשניהם חצי אכילה הוא. מוסיפה הגמרא ואומרת אחינא ממסתברא, כך גם מסתבר כמו שהסביר אביי, דתעמא דרבנן משום אחי, הוא שהטעם שגזרו חכמים לפסול, ומשום שמצינו פיגול בדבר הדומה לו. דקתני סיפא, שאחר שהביאו את מחלוקתם של חכמים עם רבי מאיר לעניין פיגול בחצי מתיר, אמרו לקמן בדף ט"ז עמוד א', ומודים חכמים לרבי מאיר במנחת חוטא ומנחת קנאות, שאין בהם לבונה. מנחת סוטה שמביא הבעל, ומנחת חוטא, שבשניהם אין לבונה, שאם פיגל בקומץ, שפיגולו וחייבים עליו כרת. למה? מפני שהקומץ הוא המתיר, ויש לשאול, למה ללמיתנה כלל, מדוע הוא צריך התנא של המשנה לכתוב? וזאת הרי פשיטה, פשוט הוא שפיגולו, שהרי מאיקה מתיר אחרינה, האם יש בהם מתיר אחר לבד מהקומץ? והרי ודאי מתיר שלם הוא, ופשוט, שאם בשעת הקטרת הקומץ, הייתה מחשבת פיגול, זה פיגול, אלא לאו אלא ודאי הקמשמלן, דבר זה בא תנא להשמיענו, דתעמא דקומץ, שטעמם של חכמים שפסלו בקומץ שהוא חצי מתיר, משום דאיקה בגלל שיש קומץ דמנחת חוטא שהוא פיגול דדמילי, שדומה הוא לקומץ שאינו אלא חצי מתיר, ולכן גזרו זה משום זה. נמצא שאין להוכיח מכך שהכשיר רבי בחישב כבש אחד על חצי אכילה, אז גם בחישב במתיר שלם על חצי אכילה אינו פיגול, לפי שאף אם פיגול הוא, אין לגזור על מחשבה בחצי מתיר שאינו דומה כלל למחשבה במתיר שלם. ואם כן, מאחר ואף בדעת רבי יש לומר שמחשבה בעבודת מתיר שלם על חצי אכילה תועיל להצטרף עם מחשבה בעבודה נוספת, שוב חוזרת הסתירה בין הברייתות, וצריך לומר שהברייתות חלוקות הם בדין הזה. והרמב"ם הלכות פסולי המוקדשים פרק י"ד הלכה י' פסק כמו הברייתא הראשונה שהעבודות מצטרפות לכזית. וכעת מוריי ורבותיי וכעת אחיי ורעיי הגענו למשנה המצויה בדף י"ד עמוד ב'. לאחר שנתבהר במשנה הקודמת מהו הדין כשפיגל באחת מן החלות או באחד מן הסדרים, באה המשנה לבאר את הדין כשנטמע אחד מהם. אומרת המשנה, נטמאת אחת מן החלות של שתי הלחם או אחד מן הסדרים של לחם הפנים, היינו אחד ממערכות הלחם, שלחם הפנים היה עומד על שולחן הזהב בשתי מערכות של 6 לחמים בכל אחת. רבי יהודה אומר שניהם החלה הטמאה והחלה הטהורה, וכן הסדר הטמא והסדר הטהור ייצאו לבית השריפה כדין קודשים שנפסלו. כיוון שההלכה היא שאין קורבן ציבור חלוק, ואי אפשר שיהיה חלק ממנו כשר וחלק פסול, אלא אם נפסל חלק ממנו נפסל כולו, ולכן אף החלה והסדר שלא נטמאו יוצאים לבית השריפה. וכך היא תהיה מסקנת הגמרא לקמן בדף ט"ו עמוד א', שההלכה זו קיבלה רבי יהודה מרבותיו, אבל קודם לכן הגמרא מבארת את מחלוקתם באופן אחר. מסיימת המשנה ואומרת, וחכמים חולקים על רבי יהודה ואומרים, הטמא בלבד נפסל בטומאתו ויוצא לבית השריפה, והטהור אינו נפסל אלא יאכל בטהרה לכהנים. ראה המשנה שלנו בדף י"ד עמוד ב', וכעת אנו ניגשים ללמוד את הגמרא שאחרי המשנה. מבארת הגמרא באיזה אופן חולקים רבי יהודה ורבנן. אמר רבי אלעזר, מחלוקת זו שחולקים בה רבי יהודה ורבנן במשנתנו אינה אלא כשנטמעה החלה לפני זריקה. לפני זריקה דם הכבשים המתירה את שתי הלחם, וכן כשנטמע הסדר לפני הקטרת הבזיחים המתירה את לחם הפנים, שאין הזריקה או הקטרת הבזיחים שתעשה לאחר מכן, יכולה להתיר את החלק הטמא, ועל כן סבר רבי יהודה שבאופן זה כל הקורבן פסול ואין הזריקה מועילה גם לחלק הטהור. אבל כשנטמעה החלה לאחר זריקה, וכן אם נטמע הסדר לאחר הקטרת הבזיחים, שכבר נעשתה הזריקה או הקטרת הבזיחים בהכשר וכבר הותר הכל, לדברי הכל רק הטמא נפסל בטומאתו ויוצא לבית השריפה, והטהור אינו נפסל אלא יאכל בטהרה לכהנים, ואין הטומאה שבחלק האחד פוסלת את החלק השני. מבארת כעת הגמרא במה חולקים רבי יהודה ורבנן באופן שנטמעו לפני זריקת הדם. שואלת הגמרא, ולפני זריקה במאי פליגי, באופן שנטמעו קודם הזריקה, במה חולקים רבי יהודה ורבנן, שלכך רבי יהודה פסל אף את החלק הטהור ואילו רבנן הכשירוהו? אמר רב פאפא, בציץ מרצה על אכילות כמפלגי. המחלוקת עם הציץ מרצה על חלקי הקורבן הנאכלים שנטמעו קודם זריקת הדם, שתהיה זריקת הדם כשירה כאילו הם טהורים. כשם שהציץ מועיל כשנטמע ממה שעולה על המזבח, כגון דם או קומץ, שמחמת הציץ העלאתם כשירה, אף אם נטמעו, או שרק על העולים על המזבח הציץ מרצה, אבל אם נטמעו חלקי הקורבן שמצווה לאוכלם, אין הציץ מרצה. וגם לדעת הסוברים שהציץ מרצה על האכילות, אין הכוונה בזה שיהיה מותר לאכול את מה שנטמע, כי מה שנטמע אסור בלאו, שנאמר והבשר אשר ייגע בכל טמא לא יאכל, אלא הכוונה רק שלא ייפסל לקורבן מחמת שנטמע קודם זריקת הדם. שבשר קורבן שנטמע כולו היה צריך להיות כדין אבוד ושרוף שאין לזרוק את דמו לכתחילה על המזבח, לדעת רבי יהושע במסכת פסחים בדף ע"ז עמוד ב', שסבר אם אין בשר אין דם. אם אין בשר
אי אפשר לזרוק את הדם, וכיוון שהציץ מרצה, נחשב הטמא לטהור לעניין הזה וזריקת הדם של הקורבן כשרה. בדין זה, שהציץ שהוא מבגדי כהן גדול מרצה על דם קורבנות שנטמע, וכן על כל העולים על המזבח שנטמעו, והיינו שמחמת הציץ הקרבתם כשרה אף על פי שנטמעו, נלמד מן הפסוק שנאמר בציץ, ספר שמות פרק כוח פסוק למ"ח, והיה על מצח אהרון ונשא אהרון את ארון הקודשים, אשר יקדישו בני ישראל. ודרשו מן הפסוק הזה בתורת כהנים, שהפסוק מדבר בעוון טומאה שהקלה בה התורה שיהיה הציץ מרצה עליה, ועל כן הקרבת העולים על המזבח שנטמעו כשרה כאילו הם טהורים. ולכמן בדף כ"ה עמוד ב' יש מחלוקת אמוראים אם הציץ מרצה רק אם הוא עלו על המזבח בשוגג, או גם אם הוא עלו על המזבח במזיד. אז אם כן רב פאפא אומר שמחלוקת רבי יהודה ורבנן באופן שנטמעו לפני זריקת הדם, המחלוקת היא בציץ מרצה על אכילות. רבנן סברי הציץ מרצה גם על אכילות, על תומת הדברים הנאכלים מן הקורבן, שתהיה זריקת דם הקורבן כשרה כשהם טמאים כאילו הם טהורים. ולפיכך אף כשנטמעה חלה קודם זריקת הדם כשרה מחמת שהציץ מרצה. ולכן אמרו רבנן שהטהור בטהרתו, ואוכלים הכהנים את החלה השנייה הטהורה. ורבי יהודה סבר, אין הציץ מרצה על תומת האכילות, וכיוון שנטמעה חלה אחת, אין זריקת הדם כשרה. ואף החלה הטהורה לא הותרה ויוצאות שתיהן לבית השריפה. וסברה כאן הגמרא, שהטעם שכשנטמעה חלה אחת וסדר אחד אין הזריקה מתירה את הטהור לדעת רבי יהודה, שכיוון שאין הציץ מרצה על האכילות נחשב החלק הטמא כאבוד ושרוף, ושוב לא מועילה הזריקה אפילו לחלק הטהור. כך תוספות בדיבור המתחיל, ורבי יהודה סבר, ומסביר רבי עקיבא איגר, על פי המבואר לעיל בדף ט עמוד א', מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, כשנחסרו השיריים של המנחה לאחר הקמיצה הם מקטירים את הקומץ. וגם לדעת רבי יוחנן שסבר שמקטירים את הקומץ, מכל מקום השיריים אסורים באכילה, ושתי הלחם ולחם הפנים דינם כמנחה. לכן גם החלק הטהור יוצא לבית השריפה, כי דינו כשיריים שחסרו. מקשה רב הונא ברי דרב נתן על דברי רב פאפא. אמר לרב הונא ברי דרב נתן לרב פאפא, כיצד ניתן לומר שטעם מחלוקתם של רבנן ברבי יהודה? תלוי אם הציץ מרצה על האוכלין, והעולין. דהציץ מרצה על העולין ופליגי. והרי העולים על המזבח כדם קורבן וקומץ מנחה שהכל מודים בהם שהציץ מרצה על העולין שנטמעו והקרבתם כשרה. ואף על פי כן מצינו שגם בהם נחלקו רבי יהודה ורבנן. דתניא שנינו בברייתא מופיעה בתוספתא, נטמע אחד מן הבזיחים של לבונה שעולים על המזבח והם המתירים את לחם הפנים לאכילת הכהנים. רבי יהודה אומר שניהם יעשו בטומאה. אם רוצה, יכולו לטמא אף את הבזיח הטהור ולהקריבו בטומאה לפי שאין קורבן ציבור חלוק, וכיוון שטומאה הותרה בציבור, באותו הבזיח שנטמע נעשה בטומאה, אין לחלק את הקורבן ואף השני יכול לעשות בטומאה. וחכמים אומרים, הטמא קרב בטומאתו והטהור בטהרתו ואסור לטמאותו. ומדברי הברייתא זו קשה על רב פאפא, שכיוון שלדבריו סברת רבי יהודה שכשנטמעה אחת מן החלות גם השנייה נשרפת, מחמת שאין הציץ מרצה על האכילות ואין הזריקה כשרה, אם כן בבזיחים שהם עולים על המזבח והציץ מרצה עליהם שתהיה הקטרתם כשרה, היה רבי יהודה צריך להודות שאסור לטמא את הטהור. ומוכח שאין סברתו של רבי יהודה מחמת שאין הציץ מרצה, אלא אף אם הציץ מרצה הוא סובר ששתי החלות יוצאות לבית השריפה. כך מסביר רש"י את קושיית הגמרא ומבואר בדבריו שכיוון שלדברי הכל ציץ מרצה על העולים, אם כן ראוי היה שלדברי הכל יהיה אסור לטמא את הטהור, כיוון שעולים על המזבח בהכשר. ואילו בתוספות בדיבור המתחיל ופליגי, מבואר להפך שדעת רבי יהודה ששניהם יעשו בטומאה, מחמת שסבר שהציץ מרצה על העולים. נמצא שמחלוקת רש"י בתוספות היא שלרש"י ריצוי הציץ הוא סיבה שיהיה אסור לטמא את הטהור, ולדעת תוספות ריצוי הציץ הוא סיבה שיהיה מותר לטמא את הטהור. ומביאה הגמרא קושייה נוספת שקשה רב אשי על דברי רב פאפא, ועוד אמר רב אשי תשמע בו ושמע ראיה, שלא חולקים רבי יהודה ורבנן במשנתנו עם ציץ מרצה על האכילות. וזה מדברי הברייתא במסכת פסחים בדף פ עמוד א', שם נאמר רבי יהודה אומר אפילו שבט אחד טמא, בי"ד בניסן שהוא יום הקרבת קורבן פסח וכל השבטים טהורים, יעשו כל השבטים את הפסח בטומאה, כיוון שרבי יהודה סובר ששבט שלם נקרא קהל. כפי שלמדו במסכת הוריות בדף ה' עמוד ב' ממה שאמר יעקב ליוסף, כל שקי, נראה אליי בלוז בארץ כנען ויברך אותי ויאמר אליי הנני מפריך ברביתיך ונתתיך לקהל עמים. ובאותו זמן שהיה בלוז נולדו כבר כל השבטים ולא נולד לאחר מכן אלא בנימין. מכאן ששבט אחד נקרא קהל ועל כן הוא נחשב ציבור, וכיוון שכולו טמא ביום הקרבת הפסח אין הוא נדחה להקריב פסח שני, אלא מקריב את הפסח בזמנו בטומאה, כיוון שטומאה הותרה בציבור, ואף שאר השבטים מותרים להקריב אז בטומאה לפי שאין קורבנות ציבור חלוק. השיטה מקובצת גורס כאן לפי שאין קורבן ציבור חלוק, וכיוון שהותר להקריב את הפסח בטומאה, הותרו כל הפסחים של אותו יום להיקרב בטומאה. אם כן מקשה רב אשי ואחה, וכאן לגבי הטומאה שנטמע בה השבט, מה יציץ מרצה? איזה ריצוי ציץ יש כאן? והרי אין הציץ מרצה על טומאה שנטמעו המקריבים בגופם, אלא הוא מרצה על טומאה שבקורבנות. ואם כן לעניין זה ודאי שאין טעמו של רבי יהודה הוא כפי שביאר רב פאפא
שהוא משום שהציץ מרצה, ואם כן גם במשנתנו, מניין לנו לומר שזהו טעמו של רבי יהודה? הוא אומר השיטה מקובצת שגם אם היה הציץ מרצה על תאומת הגוף, אי אפשר היה לבאר שזה טעמו של רבי יהודה, כיוון שאף אם הציץ מרצה אין בזה סברה שיהיו התיאורים יכולים להקריב בתאומה, שהרי אסור לטמא את הטהור, אלא כוונת קושיית הגמרא היא שכיוון שלא שייך דין ציץ מרצה לעניין זה, אם כן מוכח שדברי רבי יהודה שאין קורבן ציבור חלוק, נאמרו גם במקום שלא שייך דין ציץ מרצה. ועוד קושייה מביאה הגמרא שקשה רבינה על דברי רב פאפא, ועוד האמר רבינה תשמע בו ושמע ראיה לדבר ממשנתנו, שענינו בה נטמאת אחת מן החלות של שתי הלחם, או אחת מן הסדרים של לחם הפנים. רבי יהודה אומר שניהם הטמאה והטהורה ייצאו לבית השריפה, לפי שאין קורבן ציבור חלוק, ואי אפשר שיהיה חלק ממנו כשר וחלק פסול. וחכמים אומרים הטמא בלבד נפסל בתאומתו ויוצא לבית השריפה, והטהור אינו נפסל אלא יאכל בטהרה לכהנים, מדייק רבינה. ואם הוא כדברי רב פאפא שטעמו של רבי יהודה הוא מחמת שאין הציץ מרצה על אכילות, לא היה לו לומר את הטעם לפי שאין קורבן ציבור חלוק, אלא לפי שאין הציץ מרצה על אכילות מבא אלי. את הטעם הזה הוא היה צריך לומר. ואם הוא לא אמר זאת, מבואר שאין טעמו כדברי רב פאפא, אלא כפי שפירש שאין קורבן ציבור חלוק. מכוח הקושיות הללו חוזרת בה הגמרא מדברי רב פאפא ומבארת שהטעם הוא כפי שביאר רבי יוחנן, אלא אומרת הגמרא אין טעמו של רבי יהודה כפי שביאר רב פאפא, אלא כפי שאמר רבי יוחנן. תלמוד ערוך הוא בפיו של רבי יהודה, היינו שלמד כך מרבותיו, שאין קורבן ציבור חלוק, ואם חל פסול בחלק ממנו, חל פסול בכולו. ולכן אמר ששניהם יוצאים לבית השריפה כיוון שהכל פסול, אבל חכמים חולקים על הכלל הזה, ולכן אמרו שרק הטמא פסול, אבל הטהור כשר ונאכל לכהנים. יש מחלוקת ראשונים למסקנת הגמרא שטעמו של רבי יהודה הוא שאין קורבן ציבור חלוק, האם נשארו דברי רבי אלעזר שאמר לאל בדף י"ד עמוד ב' שמחלוקת רבי יהודה ורבנן היא רק אם נטמא קודם זריקת הדם, אבל אחר זריקת הדם מודה רבי יהודה שהטהור יאכל. רבינו גרשום ביאר שהגמרא חזרה בה, ולדעת רבי יוחנן סבר רבי יהודה שהכל פסול בין אם נטמא קודם זריקה בין אם נטמא לאחר זריקה. אבל הרמב"ם בפירוש המשניות ביאר גם למסקנת הגמרא שלא סבר רבי יהודה שהכל פסול אלא אם נטמא קודם זריקה. דהיינו שהגמרא דחתה רק את דברי רב פאפא. אבל גם לרבי יוחנן שהטעם הוא שאין קורבן ציבור חלוק, הכוונה היא שזה פסול בזריקה. וכדברי רבי אלעזר שרק קודם זריקה סבר רבי יהודה שהכל פסול. וכעת מוריי ורבותיי וכעת אחי ורעי, הגענו למשנה המצויה בדף ט"ו עמוד א'. קורבן תודה הוא קורבן המובא בנדר או בנדבה כהודעה על נס, שכאשר הראה לאדם נס הוא מביא קורבן תודה. כגון יורדי הים והולכי מדבריות וחבושי בית האסורים וחולה שנתרפא, הם צריכים להודות, ככתוב בתהילים ק"ז, יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם ויזבחו זבחי תודה. עשייתו של הקורבן תודה כקורבן שלמים, אלא שמביאים הזבח 40 חלות, כמבואר בספר ויקרא פרק ז' פסוקים י"א עד י"ג. וזאת תורת זבח השלמים, אם על תודה יקריבנו, ויקריב על זבח התודה חלות מצות בלולות ושמן. על חלות לחם חמץ יקריב קורבנו, ובדומה לזה בקורבן שתי הלחם הבאים. בעצרת בחג השבועות היו מקריבים עם הלחם 2 כבשים לקורבן שלמים. כאן נאמר שם, ספר ויקרא פרק כ"ג פסוקים י"ז עד י"ט, ממושבותיכם תביאו לחם תנופה, 2 2 עשרונים סולת תהיינה חמץ תאפנה ביקורים להשם, והקרבתם על הלחם, וגומר ו2 כבשים בני שנה לזבח שלמים. עיקר קורבנות האלו הם הקורבנות העולים על המזבח, והלחם תפל להם. כפי שתבאר הגמרא בהמשך, המשנה שלפנינו מבארת האם כאשר פיגל רק בקורבן או רק בלחם חל הפיגול על שניהם או לא. אומרת המשנה, התודה שנעשתה פיגול מפגלת את הלחם, גורמת דין פיגול גם ללחם שבא עימה, ואילו הלחם שנעשה פיגול אינו מפגל את התודה. כיצד? שחט את התודה במחשבת פיגול, כגון שחשב ששוחטה על מנת לאכול ממנה למחר שהוא לאחר זמן אכילתה. התודה אף על פי שהיא קודשים קלים אינה נאכלת אלא ביום הזביחה עם הלילה, כנאמר ביום קורבנו יאכל לא יניח ממנו עד בוקר. היא והלחם מפוגלין, שהלחם נגרר אחרי התודה ונעשה אף הוא פיגול. אבל אם שחט את התודה על מנת לאכול מן הלחם למחר שהוא לאחר זמן אכילתו, אבל לא חשב על בשר התודה, הדין הוא שרק הלחם מפוגל והתודה אינה מפוגלת, שהיא איננה נגררת אחרי הלחם, והאוכל אותה אינו חייב כרת, כדין האוכל פיגול. אומרת המשנה, הכבשים 2 כבשי עצרת שנעשו פיגול, מפגלין את הלחם, גורמים דין פיגול גם לשתי הלחם הבאים עמם בחג השבועות, ואילו הלחם, שתי הלחם שנעשה פיגול אינו מפגל את הכבשים. כיצד? השוחט את הכבשים במחשבת פיגול, כגון שחשב ששוחטן על מנת לאכול מהם למחר שהוא לאחר זמן אכילתם. 2 כבשי עצרת אף שהם קרויים שלמים מכל מקום, כיוון שהם שלמי ציבור, דינם כקודשי קודשים שנאכלים ליום ולילה בלבד, כמה מבואר במשנה במסכת זבחים בדף נ"ד עמוד ב'. הם והלחם מפוגלין, שהלחם נגרר אחר הכבשים ונעשה אף הוא פיגול,
אבל אם שחט את הכבשים על מנת לאכול את הלחם למחר, שהוא לאחר זמן אכילתו, רק הלחם מפוגל והכבשים אינם מפוגלים. זוהי המשנה שלנו. בדף ט"ו עמוד א', וכעת אנו ניגשים ללמוד את הגמרא שאחרי המשנה. מבררת הגמרא את טעם הדין שאם פיגל בתודה, היא והלחם מפוגלים. מה הייתה מה שואלת הגמרא, מה טעם הדין הזה ששנינו שהתודה מפגלת את הלחם? היא, למה אם נאמר שהטעם הוא משום דרב כהנא, מחמת הדרשה שדרש רב כהנא, דאמר רב כהנא, לקמן בדף פ' עמוד ב', מניין מהיכן למדים ללחמי תודה שנקראו גם תודה סתם, שנאמר בספר ויקרא פרק ז' פסוק י"ב, ואם על תודה יקריבנו, והקריב על זבח התודה חלות מצות בלולות בשמן. היה הפסוק צריך לכתוב והקריב חלות על זבח התודה. ומבאר התורה תמימה שכיוון שהעניין שהתחדש בפסוק הזה הוא הבאת החלות, אם כן היה צריך הפסוק בסדר של הדברים להזכיר את העניין המחודש ראשון. ממה ששינה הכתוב וכתב והקריב על זבח התודה חלות, משמע שיש לדרוש את המילים התודה חלות ללמדנו שהחלות נקראות בשם תודה. ואם נאמר שמדרשה זו יוצא גם הדין שבמשנתנו, שכאשר שחט את התודה במחשבה לאוכלה לאחר זמנה נכללו גם החלות במחשבתו זו, כיוון שאף הן נקראות תודה אבל כן התפגלו אף הן, מקשה הגמרא, יחי אם אכן הטעם הוא שהלחם נקרא תודה, איפכא נמי. גם באופן ההפוך שפיגל בחלות צריך להיות הדין שנתפגלה התודה, כיוון שהחלות נקראות תודה, ומדוע שנינו במשנה שפיגל בחלות לא נתפגלה התודה? תרץ הגמרא הלא קשיא. דבר זה אינו קשה כיוון שרק הלחם יקרי תודה, הלחם נקרא תודה, אבל התודה לא יקרי לחם. הקורבן תודה לא נקרא לחם, ולכן רק כשפיגל בתודה נכלל הלחם בזה, אבל כשפיגל בלחם אין התודה נכללת בזה. מוכיחה הגמרא במשנתנו שאין הטעם משום שהלחם נקרא תודה. שואלת הגמרא, אכן לגבי הדין שהתודה מפגלת את הלחם ניתן לומר שהחלות נקראות תודה, אלא הדקתני מה ששנינו בסייפה. לגבי כבשי עצרת הבאים עם שתי הלחם, בחג השבועות כתוב הכבשים מפגלים את הלחם והלחם אינו מפגל את הכבשים. בזה אי אפשר לבאר כך, כי הרי לחם איכה אשכחן דאיקרי כבשים. הכאן מצינו ששתי הלחם נקראים כבשים, שנאמר מחמת כן שאם פיגל בכבשים נכללים בזה גם שתי הלחם. ואם כן מוכח שגם בתודה אין הטעם מחמת שהחלות נקראות תודה. מכוח הקושייה הזו מבארת הגמרא באופן אחר, אלא היינו טעמה, אלא ודאי הטעם הוא משום שלחם גלל תודה. הלחם בא עם התודה בתפלה, הלחם בא בגלל התודה. הוא מסביר רש"י כפי שרואים ממה ששחיטת התודה היא שמקדשת את הלחם, ובלא זה אין הלחם קדוש. כמבואר לקמן דף ע"ח עמוד ב' שדורשים את הדבר הזה מן הפסוק. ולכן כשפיגל בה שעיקר הקורבן חל הפיגול גם על הלחם שהוא תפל ונמשך אחריה. ואין תודה גלל דלחם. התודה אינה נחשבת שבא רק עם הלחם ותפילה לו, כיוון שהיא העיקר והלחם הוא שנמשך אחריה. ולכן אין היא מתפגלת אם פיגל בלחם. וכן עניין כבשי עצרת שאם פיגל בהם חל הפיגול גם על שתי הלחם. משום שלחם גלל דכבשים. בא עם הכבשים ותפל ונמשך אחריהם, ולכן הפיגול שבהם חל גם על הלחם. ואין כבשים גלל דלחם. אין הם נגררים ונמשכים אחרי הלחם שהוא תפל להם ואין הם תפלים לו. ולכן הפיגול שבלחם אינו מפגל את הכבשים. מבארת הגמרא מדוע היה צריך לומר את הדין הזה בשני אופנים, גם בתודה וגם בכבשים. אומרת הגמרא בצריכי, צריכה המשנה להשמיענו את שני הדינים הללו, אף שבשניהם הטעם שווה. מדוע? לישמעינן תודה, שאם היה תנא מלמדנו את הדין הזה רק בתודה, היה מקום לומר התמו, דכי מפגל בלחם לא מפגלה תודה. דווקא שם הדין הוא שכשמפגל בלחם אין התודה מתפגלת, משום שלא הוזקקו זה לזה בתנופה, שאין עושים תנופה לתודה יחד עם הלחם. ולכן יש לומר שדווקא בתודה אין הלחם מפגל את התודה, שהרי אף בתנופה אין התודה זקוקה ללחם. והרמב"ם שכתב שהתנופה של התודה הייתה נעשית עם הלחם, צריך להסביר שכוונת הגמרא כאן היא שאין מניפים את התודה מחיים עם הלחם, כשם שמניפים את הכבשים מחיים עם שתי הלחם. כך אומר הרשש. ולכן יש לומר שדווקא בתודה אין הלחם מפגל את התודה, שהרי אף בתנופה אין התודה זקוקה ללחם, אבל כבשים דהוזקקו זה לזה בתנופה, שהכבשים צריכים להיות מונפים יחד עם שתי הלחם, כנאמר והניף הכהן אותם הלחם הביקורים. וכן מבואר במשנה לקמן בדף סמך א', ובגמרא מבואר בדף סמך ב' ששתי הנפות היו לו כבשים, פעם בעודם חיים ופעם בעודם שחוטים. והאופן בו נעשתה התנופה זו יחד עם הכבשים, מחלוקת תנאים בברייתא. והרמב"ם פסק בהלכות מידים ומוספים פרק ח' הלכה י"א שהיה מניח את שתי הלחם לצד הכבשים ומניף אותם. אז אם כן אומרת הגמרא, אבל כבשים שהוזקקו זה לזה בתנופה שהכבשים צריכים להיות מונפים יחד עם שתי הלחם, אימה שמא תאמר שבהם הדין שונה,
וכי מפגל בלחם ליפג לינה מכבשים, שאף שהכבשים הם העיקר והלחם תפל להם, מכל מקום כיוון שהם זקוקים ללחם בהנפתם, לפיכך ייתכן שנאמר שאם פיגל בלחם אף הם נתפגלו. וכן להפך, אם היה התנא שונה רק בכבשים, היה מקום לומר שרק בהם אם פיגל בכבשים נתפגל גם הלחם, כיוון שהוזקקו להיות מונפים ביחד. אבל בתודה, קורבן תודה שאין בה תנופה יחד עם הלחם, שמא אם פיגל בתודה אין הלחם מפוגל. לכן צריכה לכך וצריכה המשנה להשמיענו בשניהם את הדין הזה, שהתודה מפגלת את הלחם והכבשים את שתי הלחם ולא להפך. מוריי ורבותיי, אחי ורעי, אנחנו חותמים בסייעתא דשמיא ענקית את תלמודנו בדף י"ד במסכת מנחות עם הצגת 6 שאלות לשינון, סיכום וחזרה אודות אשר למדנו. שאלה ראשונה, אם אין מפגלים בחצי מתיר, מדוע המחשב בעת הקמיצה פיגל? תשובה ברש"י. שאלה שנייה לרבי יוחנן, מה טעמו של רבי יוסי? שאלה שלישית, כשפיגל באחד מלחמי התודה, האם מתפגלים גם המינים האחרים? שאלה רביעית, כשבישת שחיטה חשב על חצי כזית ובישת זריקה על חצי כזית, האם הם מצטרפים? שאלה חמישית, מה הדין במקרה כזה בקבלה והולכה ומדוע? השאלה האחרונה על דף י"ד, אם פיגל בקומץ ולא בלבונה או בלבונה ולא בקומץ, מדוע לחכמים פסול? עם השאלות הללו לשינון, סיכום וחזרה אנחנו חותמים בסייעתא דשמיא ענקית את שיעור דפנו היומי להיום, יום ראשון ז' בשבט תשפ"ו. חתמנו בסייעתא דשמיא הגדולה את תלמודנו בדף י"ד במסכת מנחות. ישתבח שמו הגדול לעד ולעולמי עולמים. אנחנו נשוב ונשתמע בעזרת השם ובישועתו בבריות גופר ונאורה מעלה וכל מיני דמיתה מחר יום שני ח' בשבט תשפ"ו, ונלמד דף ט"ו במסכת מנחות. ישתבח שמו הגדול לעד ולעולמי עולמים. לי קוראים בנימין מילצקי, ואני רוצה לאחל לכולנו שבוע טוב ומבורך, מלא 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 בניסים ובנפלאות, בבשורות טובות, ברפואות, בישועות ובנחמות, שפע ברכה והצלחה, אורת תורה, ששון ושמחה וכל מיני דמיתה מנותן התורה, ממקור הברכה. חילכם לאורייתא, אחי ורעי, הכל טוב ולהתראות.